ים צופה, איזה דבר מדהים. יום צופה, מטריף את החניכים. רק תקשיב למדריכים. הם יסבירו לך על כל הדברים. ים צופה, יום צופה? כן, זה של שבט אילן. מה זה יום צופה? נסביר לך דרך השיר. תשמע ילד, הדבר הזה יפתור את כל בעיותיך. נכון מאוד. קח את פומבה למשל. כן, כשפומבה היה חניך. חניך קטן וצעיר. יאללה. ביום צופה יש מעברי דרגה, כל חניך עושה משימה. לכיתות ה' יש קפיצה מעל בור אש אמיתי. ולכיתות ז' לעשות הליכה זיקית. ולכיתות ו' לעבור בחלון. ענקי ואף מאוד. פעם לא הצלחתי. ולכיתות ח' נפילת מוח. אוי פומבה, לא לפני ילד. נכון, סליחה. יום צופה זה דבר כה מדהים. יום צופה כולם מגיעים. רק תקשיב למדריכים. כן, שיר ילד. כמו גדולים ביום צופה. Oh yeah, baby baby. Oh yeah, יום צופה. יום צופה. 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 צופה.